שפן גור, שפנה אימא. שפן יש גורים? יש גור? מה? שפן גור. נו קטן, נו. תשמע, ראית? נו מה מצחיק, שתפו אותי גם, אני גם מצחק. לא יודע, סתם צריך להתחיל לצחוק. נו די, נו תקשיב עוז. תקשיבו. חלאס לצחוק כבר. תקשיבי, מה? זה על הצ'יפ הזה, זה על הצ'יפ שיקד שוק. נו יאללה, אני מספרת. נו. שפן גור, שפנה אימא. נו די, די, להירגע, לנשום. יופי. שפן גור, שפנה אימא. בו יש גור ובו יש אימא. רגע. נפגשים איזה יום אחד. כעבור שבועיים נפגשים שוב כאשר השפן גור בוכה ללא הפסקה. שואל אותו הבואש, מה קרה? השפן הגור עונה. אמי נדרסה כאשר... סליחה. אמי נדרסה כאשר אני לא יודע מי אני מה אני ומי אני. הבואש הגור עונה לו, יש לך אוזניים ארוכות, יש לך זנב ארוך ושיניים בלטות? הרי אתה שפן. השפן שמח ונהנה לדעת שהוא שפן. כעבור שבועיים הבואש בא אל השפן כאשר הוא בוכה ללא הפסקה. השפן שואל אותו, מה קרה לך? הבואש עונה לו, אמי נדרסה כאשר אני לא יודע מי אני ומה אני. השפן אומר לו, רגע, אתה מסריח? אתה נמוך ושחום, אתה בטח ערבי. איך אתה צוחקת? עוז, תקרא את איך היא צוחקת, אחי? אהבתי ביותר.